אבל להסתכל על השכל שבדבר, להבין את המשמעות. מרגע הקמתה זה מחויב. מה זאת אומרת מחויב? זה ממלא לך מתחם. יש כאילו ציר זמן לך מרגע הקמתה. מרגע הקמתה הכוונה, מהנקודה האפשרית הראשונה בציר הזמן. עכשיו, אם הוא אומר לך לפני 63 שנה, זה אומנם הרבה זמן, אבל זה לא אומר לך כל. כאילו מרגע זה כאילו כל. אז הוא מחייב את כל השישים שלך. המילה מרגע, המשמעות שלה זה כאילו כל זמן שהיה אפשר. עכשיו, זה נגיד דוגמה מרגע הקמתה. עכשיו תסתכלו. מרגע הקמתה, לפני 63 שנה, עכשיו הוא יכל להגיד, מרגע הקמתה, ישראל הושיטה, תודה לשלום, למה הוא אומר לפני 63 שנה? הוא רוצה לציין שזה הרבה זמן, מרגע שאנחנו כאילו מחייבים לתמיד, 63 שנים אנחנו עוסקים... מה נתן התוספת של לפני 63 שנה? שכאילו איזה דבר היה חסר לנו, שאם הוא היה אומר, מרגע הקמתה, ישראל הושיטה, תודה לשלום, שהיה חסר לנו, אז הוא הוסיף לפני 63 שנה. כי אם הוא אומר, מרגע הקמתה, ישראל הושיטה את ידה לשלום. מה? מרגע הקמתה, ישראל הושיטה את ידה לשלום. שימו לב, אני מנסה להראות לכם שכל מילה יש לה משמעות. זאת אומרת, שאם הוא היה מוריד מילה, מוסיף מילה, היה משנה את המשמעות. אז אמרנו ככה, אם הוא אומר לפני 63 שנה, אז אתה אומר, טוב, לפני 63 שנה, אבל יכול לתת לך של הרגע, אבל תמיד רציתם שלום? אולי אתם הייתם קיימים כבר 200 שנה, ורק אחרי שזה וזה, אז רציתם שלום לך. לא, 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 מרגע הקמתה כבר. לא, שאל תחשוב, כי אם הוא לא היה אומר מרגע הקמתה, אז היית יכול להגיד, אוקיי, אולי המדינה, נגיד שאומר כבר 63 שנה, היית אומר, אוקיי, אולי לפני 63 שנה קרה משהו, אבל אתם קיימים יותר זמן ולא תמיד רציתם שלום. הוא אומר לך, לא, מרגע הקמתה רצינו שלום. כאילו, אל תחשוב שזה... רק הרבה זמן לפני 63 שנה, זה כבר מרגע הקמתה. זאת אומרת, ממתי שהיינו יכולים להציע שלום, יצאנו שלום. ולכן זה מרגע הקמתה. עכשיו, מה המשמעות של לפני 63 שנה? הזמן שאנחנו קיימים. אבל למה הוא מוסיף את זה למשפט? יכול להגיד, מרגע הקמתה, ישראל הושיטה ידה לשלום. לא, כי זה קיום של הזמן. כי אם זה להגיד לך מתי אנחנו קיימים, הוא יכול להגיד, לפני 63 שנה הוקמה מדינת ישראל, ומאז אנחנו מושיטים את ידינו לשלום. זה לא אותו דבר. לא אותו דבר, הוא לא אמר את זה. הוא אמר, מרגע הקמתה לפני 63 שנה. את חושבת שהוא בעצם מציין מתי הוקמה המדינה? זה לא בשביל לציין מתי הוקמה המדינה. הוא לא בא בשביל סיפור היסטורי לציין מתי הוקמה המדינה, הוא בא להגיד פה משהו נוסף. זה להראות כמה זמן. שאנחנו הרבה זמן, כאילו, שזה 63 שנה, אנחנו רוצים שלום. אבל מה זה הרבה זמן? הוא רוצה להגיד שכאילו... 63 שנה גם יכול להיות הרבה זמן, ובכלל לא הזמן. 63 שנה זה כאילו... מה המשמעות? למה הוא הוסיף 63 שנה? למה הוא לא אמר מרגע הקמתה, ישראל הושיטה ידה לשלום? אני רוצה להגיד שכאילו עוד עברו הרבה מים בנהר, ועוד קרו הרבה דברים, וכאילו רק מתחיל ואומר, ועוד מההתחלה היינו בסדר, וחכו תראו מה אמרו. אבל למה הוא הוסיף את הלפני 63 שנה? אם הוא אומר מרגע הקמתה, ישראל הושיטה ידה לשלום, מה המשמעות הנוספת שהבן אדם ששומע את המשפט הזה מבין? אם היו אומרים לך מרגע הקמתה לפני ישראל הושיטה ידה לשלום, הוא מבין משהו אחד. אם הוא לך מרגע הקמתה לפני 63 שנה ישראל הושיטה ידה לשלום, אתה מבין משהו אחר. מזה ששומע את המשפט, הוא עכשיו עומד באום, נועם לאנשים. אם הוא היה אומר מרגע הקמתה ישראל הושיטה ידה לשלום, הם מבינים משהו אחד. אם הוא אומר מרגע הקמתה לפני 63 שנה, מבין משהו אחר. דרך אגב, אנשים שחושבים שהם חכמים, שבו לסגנן לו את זה, זה לא היה ספונטני, יש מישהו שם לכתוב, ועברו, והגעה, וסיפורים. אמנם לא אני כתבתי את זה, ולכן זה יצא ככה, אבל אנשים שנחשבים לחכמים, אוקיי? אוקיי, אז מה המשמעות שלה לפני 63 שנה? הוא מציין זמן. להדגיש את הזמן. להדגיש את ה... למה? מה זה נותן לנו? יותר עוצמה למשפט, שאנחנו 63 שנה. יופי, אז תסתכלו, אם אתה אומר למישהו מרגע הקמתה, מרגע הקמתה ישראל הושיטה ידה לשלום, אתה אומר, וואלה, כל הכבוד שזה מרגע הקמתה, בסדר, אבל אתם לא קיימים הרבה זמן. כן, לא, זה מרגע הקמתה, אבל הרבה זמן. עכשיו בואו תסתכלו משהו מעניין. עכשיו, איך נגיד אתה יכול לשלב את זה במשפט רגיל שאתה מדבר עם מישהו? נגיד שאתה אומר למישהו, מהרגע שהתחלנו את הפרויקט, כבר שנה אני ככה וככה. בעצם, אמרת לו את אותו דבר פעמיים. אם היית אומר לו, אני כבר שנה מחכה ש... אוקיי, אבל למה? אבל קודם לא חיכית. אם אתה אומר לו, תקשיב, מההתחלה אני כבר מחכה ש... טוב, אבל לא עבר הרבה זמן. לא, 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 מההתחלה כבר שנה ש... אתה כאילו מעביר את אותו, מסר באיזה. עכשיו תסתכלו, עכשיו בואו תראו משהו מעניין. מרגע הקמתה לפני 63 שנה. מה החיסרון
של הניסוח הזה? איזה ניסוח היה יותר טוב לסגנן פה במשפט הזה? אני אומר לכם שהמשפט הזה יש בו חיסרון. ואני גם אגיד לכם איפה, באיזה מילה נמצא החיסרון. אולי בלפני. גם במילה לפני יש חיסרון, נכון? נכון, במילה לפני יש חיסרון. למה במילה לפני יש חיסרון? כאילו שלפני זה לא חשבו על זה. אולי הייתי שם במשך. נכון, יפה, יפה, יפה. תסתכלו משהו מעניין. קודם כל ככה, מרגע הקמתה, לפני 63 שנה, כשאתה אומר למישהו את המילה לפני, איפה, רגע, שנייה, איפה המוח שלו, איך המוח מפרש את המילה לפני? הוא מפרש משהו, הוא לוקח ציר זמן, לפני הוא אומר בעבר. עכשיו, אם היו אומרים, נגיד, מרגע הקמתה במשך 63 שנה, אז מה נשמע יותר הרבה זמן? מרגע הקמתה במשך 63 שנה, או מרגע הקמתה לפני 63 שנה? במשך. יפה, במשך, כי משך זה יותר ארוך. זה כאילו סתם טובה בוידן. בדיוק, בדיוק. מרגע הקמתה לפני. אז זה היה לפני, ומה עכשיו? ומה אתמול? מה לפני שנתיים? עכשיו, דריה שאומר לפני, אז השומע, כאילו, אז המוח ששומע, המוח כשהוא שומע את המילה לפני, הוא, כשאומרים למישהו, תקשיב, לפני שאתה בא, תעשה. אוטומטית, כשהמוח שומע את המילה לפני, מה הוא מבין? הוא מבין שלפני זה בהתחלה, כאילו, כרגע זה לא קורה. עכשיו, דרך אגב, רק נחדד, יכול להיות שזה תמלול של נאום שלו מאנגלית. כן. תיאורטית, יכול להיות שהוא אמר נכון, אני לא מניח, אבל בעיקרון זה לא מחויב, אנחנו דורים על הטקסט. עכשיו, איפה עוד יש חיסרון במשפט הזה? אז רגע, קודם כל שימו לב, המילה לפני היא במוח היא מצמצמת זמן. במשך זה מרחיב זמן, לפני זה תוחם זמן לזמן עבר. יפה. מצמצם. יפה. עכשיו, איפה עוד יש פה חיסרון? אני מול... מרגע הקמתה. זה יפה. מה זה מרגע הקמתה? זה גם מצמצם, כאילו... רגע, מה זה? כאילו מרגע הקמתה... זה גם מצמצם, עושה טוב... כאילו שלפני הקמה זה לא היה ב... לא עלה לדעת. בסדר, קודם כל, תיאורטית, שנייה, קודם כל מה שהיא אומרת היא צודקת, כי תיאורטית הוא יכל להגיד, טרם הוקמה המדינה כבר עם ישראל רצה להיות, כל הדורות רצינו להיות בשלום עם העמים. זה לא היה מסתדר, כי ישראל עשתה הרבה מלחמות, אבל לא משנה, אבל אוקיי, אבל אתה אומר, הוא אומר משהו נוסף, שימו לב, הוא אומר המילה מרגע, המילה רגע מצמצמת, רגע זה אסוציאציה של יחידת זמן אחת. כשאתה אומר את המילה מרגע, רגע אוטומטית במוח מתפרש לך, אוקיי, זה רגע, זה לא הרבה זמן, זה רגע אחד. עכשיו, לא רק שהוא אמר מרגע, מה הוא אמר מרגע הקמתה? עכשיו תסתכלו, תראו מה לא כתוב פה בטקסט. תראו. מרגע הקמתה לפני 63 שנה. זאת אומרת, היום שהיא לא התקיים. מה לא כתוב פה בטקסט? לא, אבל מה לא כתוב פה בטקסט? לא כתוב בטקסט בצורה ברורה מה קרה במשך ה-63 שנה האלה. נגיד זה כמו שאומר לך, אתה יודע, מהרגע שפגשתי אותך לפני 20 שנה, ביקשתי ממך משהו. אבל האם ביקשת את זה במשך כל הזמן, או שמהרגע שפגשתי אמרתי לך ואחר כך הפסקתי לבקש ועכשיו נזכרתי? אם הוא היה אומר כבר במשך 63 שנה, החל מרגע הקמתה של ישראל או משהו כזה, הוא לא אמר כבר 63 שנה, או כבר מרגע הקמתה, במשך 63 שנה, ישראל מושיטה את ידה לשלום. אתה יודע מה כתוב? ישראל מושיטה את ידה לשלום. מושיטה. זאת אומרת, מרגע הקמתה, זאת אומרת, באיזה רגע הקמה, זאת אומרת, ומה קרה ב-63 שנה האלה? לפני 63 שנה, ישראל מושיטה את ידה לשלום. בזמן הבא. וזה, וזה, וזה מחליש את הטקסט. אם הוא היה רוצה להקצין את זה שישראל מחפשת שלום, הוא צריך להגיד, כבר 63 שנה, או כבר מהקמת מדינת ישראל לפני 63 שנה, או כבר, או כבר 63 שנה מרגע הקמת המדינה, ישראל מושיטה את ידה לשלום. או שאם הוא היה רוצה להיות יותר מתוחכם, הוא היה יכול, ישראל, יכול להגיד, אולי יש לזה יתרונות וחסרונות, ישראל הושיטה ומושיטה את ידה לשלום. אבל ברגע שהוא אומר, מרגע הקמתה, לפני 63 שנה, זאת אומרת, זה בעצם יכול להיות תשובה לשאלה, מאיזה, תראו, המשפט הזה, הוא יכול להיות תשובה לשאלה הבאה. החל מאיזה שנה מדינת ישראל ניגשה לשיחות שלום? תשובה, מרגע קמתה ישראל הושיטה ידה לשלום. אבל האם במשך כל הדרך הושיטה ידה לשלום? לא. זאת אומרת, המשפט הזה בעצם אומר לנו, שהחל מרגע קמת המדינה,
היו ניסיונות ליצור שלום. אבל האם זה אומר שבמשך כל הזמן מדינת ישראל חיפשה שלום? לא. הלאה. בהמשך. בסדר, אנחנו קוראים אחד אחד, משפט משפט. אוקיי, הלאה. מרגע קמתה, לפני 63 שנה, ישראל הושיטה את ידה לשלום. הושיטה זה בעבר, אם אני אומר מושיטה, זה גם עדיין. נכון, אוקיי, זה דיברנו, הלאה. עכשיו, שימו לב מה החיסרון שלו, לדעתי. תראו, איך הוא אמר פה? אמר ישראל. מה הוא צריך להגיד? מדינת ישראל. מדינת ישראל. אם אתה רוצה להגדיר את עצמך כישות, אתה לא אומר ישראל. אתה אומר, לדוגמה, נגיד שאת מדברת עם מישהו, את לא אומרת לו, אני כבר חודש מבקשת ממך. זאת אומרת, אני המנהלת שלך כבר חודש מבקשת ממך. אתה רוצה להגדיר את עצמך כישות סמכותית. מה זה אני? מה, אני סתם מישהו? מה זה ישראל? אולי ישראל זה ארגון טרור, אולי ישראל זה זה. לא. מדינת ישראל של העם היהודי, כמו שבמשפט הבא, תכף הוא דוחף את זה. עכשיו, שימו לב מה כמו, תראו, במשפט הבא הוא אומר, בשם מדינת ישראל והעם היהודי. אוקיי? בשם מדינת ישראל והעם היהודי. עכשיו, ההיגיון אומר שבהתחלה הוא קרא לישראל סתם ישראל, ואחר כך קורא לזה מדינת ישראל והעם היהודי. עכשיו, בדרך כלל, נגיד שאתה מנסח חוזה או משהו, אתה קודם כל כותב את עצמך כמושג רשמי, ואז אתה אומר ישראל. אבל בכל מקרה, פה הוא עשה הפוך, פה קודם הוא קרא בשמה יותר מחויב, כאילו מה נותן יותר תחושה של מחויב? מדינת ישראל או ישראל? מדינת ישראל. מדינת ישראל והעם היהודי מושיטים את אדם לשלום כבר 63 שנה. זה הרבה יותר חזק מאשר ישראל. זה כמו למה? כי באותו מידה, גם אבו מאזן יכול להגיד, העם הפלסטינים. אבל אבו מאזן לא יכול להגיד מדינת פלסטינים. כן מדינת פלסטינים, אתה יכול להגיד מדינה. תגיד גם את המילה מדינה. לדוגמה. הלאה, הושיטה את ידה לשלום. מה זה הושיטה את ידה לשלום? מה זה צורת ניסוח הזאת? מה זה אומר הושיטה את ידה לשלום? אז זה מי שיודע, אני כבר הסברתי לכם, הושיטה את ידה לשלום זה צורת ביטוי. עכשיו, ברגע שאתה משתמש בצורת ביטוי מוכרת, אתה יוצר אמון אצל השומע. כי אם אתה, נגיד, הוא אומר ישראל חפצה בשלום, אוקיי, אבל אם הוא אומר ישראל הושיטה את ידה לשלום, אתה אומר, יש מושג שנקרא הושיטה את ידו לשלום, אז כמו שהמשפט הזה אמין, אז כנראה גם הושיטה את ידה לשלום, גם זה משדר סוג של אמינות. הלאה. נמשיך, מה המשפט הבא? את רוצה לקרוא? אוקיי. בשם מדינת ישראל והעם היהודי, אני מושיט יד זו שוב היום. יפה, אוקיי, בואו נראה. בשם מדינת ישראל והעם היהודי, אני... אוקיי, בואו נחפש. הוא אומר שהוא... רגע, חכה, קודם כל... לא, רגע, בסדר, חכה. בשם מדינת ישראל והעם היהודי, אני מושיט יד זו שוב לשלום. שוב היום. מה זה אומר שהיה שלב שהוא לא הושיט היד? כן, זה נכון. תראה, אם הוא אומר, אני כבר 30 ושנה, אנחנו כבר 63 שנה מושיטים את ידינו לשלום, וכרגע אני ממשיך להושיט את ידי או נציג נשלחתי. אבל הוא אומר, אני מושיט שוב, יד זו שוב. תראו, שימו לב. בוא ננסה לשים לב. תראו, בשם מדינת ישראל והעם היהודי. מה התוספת של מדינת ישראל והעם היהודי? מה זה נותן לנו? מדינת ישראל, יש בה גם עוד כמה פלגים. נוצרים, דרוזים, ערבים. והעם היהודי, הוא מדגיש את העם היהודי. מה זה, מה התוספת? אם הוא אומר רק בשם מדינת ישראל, אני מושיט יד זו שוב. היום. והעם היהודי בחוץ, בגולה. יפה, אז קודם כל שימו לב. ברגע שהוא אומר בשם מדינת ישראל והעם היהודי, אז העם היהודי זה כולל בתוכו גם את היהודים שלא במדינת ישראל. ואז זה כאילו נהיה יותר גדול. שאם הוא אומר בשם העם היהודי, אני מושיט יד זו לשלום, מה זה הנשמע? פחות סמכותי, כי העם היהודי זה יכול להיות סתם, עם יהודי, לא, אבל אנחנו גם מדינה. שימו לב, אני מושיט יד זו שוב היום. קודם כל, לא יכול להגיד, מושיט את ידי זו לשלום, שוב היום. למה לא להוסיף את המילה שלום עוד פעם? להוסיף את זה, אני מושיט יד זו לשלום היום. מה זה אני מושיט יד זו שוב היום? הרי באותה מידה, תבינו משהו בעיה שבניסוח פעם, זה לא מחויב מה שאני אומר. אבל תשימו לב לבעתיות, הרי יכול להיות משפט כזה. כבר 63 שנה אנחנו חיים על חרבנו. ובשם מדינת ישראל והעם היהודי, אני מושיט יד זו שוב היום למלחמה. גם יכול להיות. זאת אומרת, מהמשפט,
אני מושיט יד זו שוב היום, לא ברור אתה מושיט יד זו שוב היום למה? דוגמה, למרות שאני אגיד כן, ברור מאליו, אבל... אבל אתה מניח, אתה צריך בראש להדביק, להגיד רגע, קודם הוא אמר לי שלום, אז אם הוא אומר שהוא מושיט את היד, כנראה הוא מושיט יד לשלום. אבל יותר פשוט, אני מושיט יד זו שוב לשלום. אבל שוב לשלום? כן, תוסיף את המילה שלום עוד פעם, זה בחינם. תוסיף עוד פעם שלום. תסתכלו עכשיו, איזה עוד חיסרון יש פה? אני מושיט יד זו שוב. מה החיסרון של המילה אני? אנחנו. יפה, אני יכולה להגיד אנחנו. אני מדבר בשם מדינת ישראל. בשם מדינת ישראל גם יהודי, אנחנו מושיטים יד זו שוב לשלום. אנחנו מושיטים ידינו, שימו לב, במקום יד זו, אנחנו נגיד ידינו. מדינת ישראל והעם היהודי מושיטים שוב. את ידם לשלום, נכון, נכון. מצד שני, עכשיו תסתכלו טוב, עכשיו מה ההיפוך? אני לא יודע מה בדיוק הוא עשה שם, אבל בהנחה שהוא דיבר, ותוך כדי שהוא דיבר אמר, אני מושיט יד זו לשלום, יש לזה יתרון יותר מאשר אנחנו מושיטים ידינו לשלום. מה היתרון? תראו, תוך כדי, אם נגיד שהוא מדבר ואומר, אני מושיט יד זו לשלום, מוחשי יותר. יפה, יותר מוחשי, כי הוא אומר, בשם מדינת סבא העמודי, אנחנו מושיטים ידינו לשלום. שוב היום נגיד, אז אתה אומר, טוב, זה מילים, אבל אם אתה אומר, אני מושיט יד זו, אז אתה כאילו, הוא מדבר במשהו ממשי שאתה יכול לראות אותו בעין. הלאה. אני מושיט יד זו. עכשיו, פה זה כבר סוג של חיסרון. שימו לב לחיסרון. הוא אומר, אני מושיט יד זו לאזרחי מצרים וירדן, אני מושיט אותה וכו' וכו'. זה בעיה רצינית. אני מושיט אותה וכו' וכו' וכו'. ושימו לב כמה פעמים הפסקה הזאת, הוא אומר את המילה, אני מושיט אותה. שימו לב, מה זה אני מושיט אותה? זאת אומרת, אנחנו מושיטים אותה. או העם היהודי משיט אותה, או מדינת ישראל משיטה אותה. מה זה אני? כן, אבל יכול להיות שהוא בדיוק בנירום, שהוא אומר, אני מושיט את ידי זו לשלום עם העם ישראל. כן, בסדר, אבל תראה, בעיקרון, מה זה אני מושיט את ידי לעם לשלום העם הפלסטיני? מי אתה שאתה תושיט? אני אתן לכם דוגמה, נגיד שאבו מאזן בא ואומר, אני מושיט את ידי לשלום לעם היהודי. מה אומרים לו? נכון, אבל העם לא מאחוריך. האם העם, הפלסטיני, העם מושיט את ידו לשלום, זה היה משהו אחר. מי זה אני מושיט את ידו לשלום איתך? כאילו, העם לא מגויס איזו, כאילו. נכון, נכון, עכשיו תראו. עכשיו, אם הוא אומר, אני מושיט ידי זו שוב היום, בסדר, הבנו את הגימיק, אבל עכשיו תחזור לניסוח ההגיוני. אנחנו מושיטים יד זו, אנחנו, לאזרחי. עכשיו תראו, איפה פה יש גם בעיה בניסוח? הוא אומר לאזרחי, הוא לא אומר להשלטון. בדיוק. זאת אומרת, מה שאובמה עשה לביבי מה... שנייה, שנייה. תראה, מתי כן הגיוני לומר שהוא יגיד, אני מושיט יד זו, אם אתה עומד מול בן אדם, ואתה אומר לו, תקשיב, אתה ראש ממשלת זה וזה, אני מושיט את ידי ללך לשלום. אבל מה שייך לעמוד מול עם, להגיד, אני מושיט את ידי אליכם לשלום. מה זה אני אליכם? זה עם מול עם, זה לא אתה מול העם. כן, אבל גם יש בזה עוד פרסק, זה נותן לך כאילו קרבה. אבל מי רוצה את הקרבה, אבל מי רוצה את הקרבה שלו בכלל? מה יותר הגיוני, שמנהיג יגיד אנחנו, או מנהיג יגיד אני מושיט את ידי לשלום? מה זה אני מושיט את ידי לשלום? הוא מדבר בשם כולם, פה הוא מדבר בשם כולם. אני מושיט את ידי, ולא רק זה, הוא גם חוזר על זה. אני מושיט את ידי לזה, אני מושיט את זה, זה כבר נראה פרסונלי. זה כבר נראה טקסט, תקשיבו, שמישהו חוזר, אני מושיט את ידי ואני מושיט אותה לעם הזה, ואני מושיט אותה, ואני מושיט אותה. זה כבר נראה שזה באמת אתה ולא העם שלך. הוא כבר חזר, הוא כבר הרבה פעמים כבר חוזר על המילה אני. צריך להגיד, אנחנו ואנחנו ואנחנו. כן, אבל זה מוריד מהמשמעות של הטקסט. אני מושיט יד זו לאזרחי מצרים וירדן. זה לא אמין, כאילו, בכל זאת, אני, זה מאבד מאמינות, כאילו, של מנהיג. הוא מדבר כל הזמן בשם עצמו, ולא בלשון יחיד. בלשון יחיד, כן. אוקיי, לאזרחי מצרים וירדן, עם ברכת חברות מחודשת לעמים איתם עשינו שלום. מה זה אומר? בוא נתעמק בזה. שהוא כאילו... אני מושיט יד זו, לאזרחי מצרים וירדן, עם מצרים וירדן כבר יש הסכם שלה, נכון? אני מושיט עם פרקת חברות מחודשת, אני מושיט, בוא נראה, אני מושיט את זה שוב היום. אני מושיט את זו לאזרחי מצרים וירדן עם פרקת חברות מחודשת. זה היה לפני הדיבה הרבה? לא, לאחרונה זה, נכון? כן.
כן, אז זה אומרת בגלל שהשלטון שם מתחדש, ויש שם קשרים... מה זה ברכת חברות מחודשת? מה זה מחודשת? שהוא רוצה להתחבר לשלטון, עוד פעם. לדוגמה מצרים, השלטון נפל. אם הוא היה כותב עם ברכת חברות, מה ההבדל בין ברכת חברות לברכת חברות מחודשת? מחודשת, הוא מצהיר שכבר היה לו את החברות. רוצה לחדש את החברות, כי אין חברות. הוא כאילו מדגיש, מחודשת, כי היינו חברים ועכשיו אנחנו לא חברים. הוא יכול גם לחמם את היחסים. אבל גם ברכת חברות זה חברות. כאילו, זה גם... אתה אמרת משהו מעניין, אתה אמרת שמחודשת, אם אתה אומר למישהו מחודשת, זאת אומרת שכאילו כרגע אתה לא איתו להישמע או משהו כזה. נכון. אבל תשימו לב למשהו מעניין, הוא אמר, לעמים איתם עשינו שלום. הוא לא אמר לעמים איתם אנו בשלום. הוא לא אמר, הוא היה צריך להגיד, או להגיד לעמים איתם אנו כבר בשלום. נכון? הרי מה הוא מנסה להגיד? הוא מנסה להגיד, אנחנו רוצים שלום, בסדר? תגיד, אני מושיט ברכת חברות לעמים איתנו, לעמים איתם אנו בשלום. מה זה עמים איתם עשינו שלום? עשינו זאת פעם בלשון עבר, עשינו שלום, יכול להיות שם אנחנו לא בשלום. תחשוב, שורים, מה עדיף להגיד? אני מושיט ידי לאלה שאיתם אני בשלום או לאלה שאיתם עשיתי שלום? מה נשמע יותר חזק? איפה ניתן יותר תחושה שאתה בשלום מסביבתך? שאתה אומר, לאנשים איתם אני בשלום, או לאנשים שאיתם עשינו שלום ואנחנו איתם בשלום, או לאנשים שאיתם עשינו שלום. עשינו, זה בלשון עבר. עכשיו דבר נוסף, אם הוא היה, הוא רוצה לעשות קצת מניפולציה, למרות שזה לא כל כך היה חשוב, אבל צריך להגיד לעמים איתם כבר עשינו שלום. כבר יש שלום. נכון, כי אם אתה אומר לעמים שאיתם כבר יש שלום, אתה בעצם מנסה להעביר מסר של יש עמים שאיתם עדיין אין שלום. אם אתה אומר, אני מושיט יד זו עם ברכת חברות לעמים איתם עשינו שלום, משמע שיש עמים שאיתם לא תעשה שלום גם כן אף פעם. יש לעמים איתם עשינו, ולעמים איתם לעולם לא נעשה, אני לא מושיט שום יד. אבל אם אתה אומר, לעמים איתם כבר עשינו, זאת אומרת, רגע, כבר עשינו, משמע, וגם לעמים שאיתם נעשה. זאת אומרת, אם אתה אומר, כבר, משמע, שיש עמים... שאיתם נעשה שלום. זאת אומרת, לעמים איתם עשינו, פירושם בכל שיש עמים שלא נעשה איתם שלום. שזה גם כן סוג של חיסרון בטקסט. הלאה. אני מושיט אותה לעם הטורקי, ברכשי כבוד ורצון טוב. זה גם כן מעניין להתבונן על הדבר, שפעם אחת הוא אומר, אני מושיט את יד זו לאזרחי כן. מצרים וירדן, פעם הוא אומר, אני מושיט אותה לעם הטורקי. הוא לא אמר לעם המצרי והירדני, והוא לא אמר לאזרחים הטורקים, אמר לעם הטורקי. מה ההבדל בין אזרחים לעם? אזרחים זה אזרחות. כן. גם לא, עם זה כאילו כמו העם היהודי. שיש בו, בתוך העם היהודי, גם אנשים שהם לא יהודים. תראו, יכול להיות שהם חשבו על זה, ויכול להיות, אם תסתכלו משהו מעניין, יש פה משהו מעניין, תראו, צריך לחשוב על זה, אבל בעיקרון, הוא קם פעמים אומר אחר כך, אני מושיט אותה לעמים בלוב, אני מושיט אותה לשאר העמים, אני מושיט אותה לאזרחים, לאזרחי סוריה, לבנון ואיראן, אני מושיט אותה לעם הפלסטיני, פעם אומר עם, פעם לפי, אומר אזרחים. לפי הטקסט הזה, שהוא לא בקשר, שאין קשר טוב עם השלטון, זאת אומרת, העם הסורי. השלטון הסורי. לא, אמר אזרחים. כן, אז הוא אמר אזרחים. זאת אומרת, הוא כאילו, הוא לא אומר המדינה. הוא פנה לאזרחים, לנו אין בעיות, כמו שכאן נגיד ערבים. לנו אין בעיות אחד עם השני. אבל זה לא כל כך נכון. כי אז מה עוד צריך להגיד, אזרחים או עם? אבל תראה, על המצרים והירדנים הוא אמר אזרחים. על הסורים, הלבנונים והאיראנים הוא אמר אזרחים. טוב, זה הגיוני. רגע, שנייה, שנייה. יש לי בו את האנגלית, זה ככה רק בתרגום. אוקיי, אז מי שתרגם את זה לא תרגם את זה טוב. זה לא משנה. מה הוא אמר תמיד? איזה מילה הוא משתמש? People. גם בראשון, גם באחרון? כן. I extend to people of Turkey. ומה בראשון? I extended hand. על מצרים וירדן, מה כתוב? I extended to the people of Egypt. אבל זה לא משנה, אנחנו כאילו תגיד את הטקסט הזה. בסדר, בהנחה, בסדר, אמרנו קודם. אוקיי, הלאה, רק תשימו לב למשמעויות. כן, באנגלית.
אני מושיט אותה לעם הטורקי ברכשי כבוד ורצון טוב. אוקיי, אני מושיט אותה לעמים בלוב ובתוניס, בהערכה לאלה המנסים לבנות עתיד דמוקרטי. מה זה אומר בהערכה לאלה המנסים לבנות עתיד דמוקרטי? מה זה אומר? אנשים שרוצים להיות כמוני. לא, לא, אבל תסתכלו על משהו מעניין. אני מושיט אותה לעמים בלוב ובתוניס, בהערכה לאלה המנסים לבנות עתיד דמוקרטי. קודם כל... אז רגע, אז למי אתה מושיט אותה? לאלה המנסים לבנות עתיד דמוקרטי, או אני מושיט אותה לכל העם בלוב ובתוניס, אבל אני רק מעריך יותר את אלה המנסים לבנות עתיד דמוקרטי? שהוא מעריך את אלה, מעריך. אם הוא נגיד אומר, אני מושיט אותה לעם בלוב ובתוניס, לאלה המנסים לבנות עתיד דמוקרטי, מה הייתה המשמעות? לא מושיט לכולם. רק אלה ש... לא לכולם. רק הדמוקרטיות. יפה, אבל אם הוא אומר בהערכה לאלה, זה כאילו אני מושיט אותה לכולם, אבל במיוחד לאלה ש... שימו לב, לאלה המנסים לבנות עתיד דמוקרטי. לאלה המנסים. לאלה הבונים, הוא יכל להגיד אולי, לאלה הבונים. המעוניינים. הוא יכל להגיד לאלה שיבנו עתיד דמוקרטי. לאלה הבונים עתיד דמוקרטי. Trying to build. מה? גם פה זה trying to build. מנסים לבנות. מנסים לבנות. למה מנסים לבנות? כי זה היה ביניהם... כשמנסים. היה מרד שם בלוב. לא, ברור, ברור, ברור. אבל אם הוא היה רוצה לעשות את זה יותר מתוחכם, אמר לאלה הבונים. כן. אם אתה אומר לאלה המנסים, אתה בעצם אומר במסר סמוי, יכול להיות שזה לא יצליח להם. לא יצליח, נכון. אבל אם אתה אומר לאלה הבונים, זאת אומרת, זה כבר בבנייה, זה נקודתי מעניין, כשאתה בא ואתה פונה עם חברים, שאתה כאילו נותן לו, אני את החבר שלי, אני סומך עליך, כאילו אתה נותן לו, אתה כבר כאילו לוקח אותו שהוא איתך, באיזשהו... כאילו זה ספק וביטחון בעצם. יפה, המילה מנסים היא מילה שהיא סוג של מחלישה דווקא לטקסט. אוקיי, עכשיו אם הוא היה רוצה לעשות... עוד איזה מניפולציה קטנה, אני יכול להגיד לאלה הבונים עתיד דמוקרטי טוב יותר. אם זה דמוקרטי זה טוב. לא, אבל איך יותר עתיד דמוקרטי טוב יותר. וחיים טובים יותר עבורה. האלה דמוקרטיה לא טובה? לא, שכי העתיד, לא, שאלה מה מטרת הטקסט. בכל מקרה, שימו לב, המילה מנסים לבנות, המילה מנסים לבנות היא בעצם אומרת שאתה עצמך חושב שאולי זה לא יצליח. אם אומר הבונים זה יצליח. הלאה, אני מושיט אותה לשאר העמים בצפון אפריקה וחצי האי ערב, עמם אנו מקווים ליצור עתיד חדש. מה זה אנו מקווים? אתה עוקב גם על האנגלית? איתם אנו מקווים ליצור עתיד חדש. מה זה ליצור עתיד חדש? ליצור עתיד חדש זה לא ברור. אפשר גם לומר, אנחנו מקווים או אנחנו נבנה איתם. עתיד חדש גם לעבוד, אנחנו בשלום איתם, אנחנו נבנה איתם ואין לך חומה, זה גם עתיד חדש. אפשר לומר, כאילו, מקווים לבנות, או אנחנו נבנה איתם. או אנחנו בונים, New Beginning, זה התחלת החדשה. אני לא יודע אם זה עתיד. New Beginning זה התחלת החדשה. עוד יותר גדול, עוד יותר גרוע. New Beginning זה התחלה חדשה, זאת אומרת שעד עכשיו אתה איתם במלחמה. לא? קודם כל, איתם אנו מקווים, המילה מקווים היא גם בעתית. מה צריך להגיד, איתם אנו מנסים, או איתם אנו רוצים. מה כתוב באנגלית? כבר עושים. יפה, וון זה לא טוב, אה? וון בסדר, אבל מה צריך... אוקיי, שימו לב, המילה מקווים זה בלשון עתיד כזה. יש איתם אנו בונים, איתם אנו משהו שאנחנו כרגע עושים, אנחנו רק רוצים לעשות. הלאה. אני, וגם המילה עתיד חדש, גם היא בעייתית. היא בעייתית. או מערכת... עתיד משותף. כי עתיד חדש לא כתוב איזה עתיד. כן, המלחמה עובדת. נכון, זה גם יכול להיות עתיד חדש. אני מושיט אותה לאזרחי סוריה, לבנון ואיראן בהתפעמות, לאומץ ליבם של אלה הנלחמים בדיכוי אכזרי. זה גם כן משפט בעייתי. כי אם אתה כבר אומר... אם אתה כבר אומר בהתפעמות מאוד סיבם של אלה חמוד יקוח חזרי, זאת אומרת שאתה כבר בעצם נוקט עמדה ברורה נגד, נגד המשטר הסורי, הלבנוני והאיראני. עכשיו, אם אתה כבר נוקט עמדה נגד המשטר הסורי, הלבנוני ואיראני, אז למה אתה אומר בהתפעמות מאוד סיבם? למה אתה אומר בהתפעמות? כאילו, תגיד איזה...
תגיד כמו מה שדיברנו קודם, כמו שאומר, המנסים לבנות עתיד דמוקרטי, תגיד, אני מושיט אותה לאזרחי סוריה, לבנון ואיראן, בהתאמות מאומץ ליבם של אלו הנלחמים ובונים, או של אלה שיפילו את הדיכוי האכזרי. כאילו, אם אתה בכל מקרה כבר נוקט עמדה שאתה נגד הממשל, אז תגיד, לך עד הסוף, כי עכשיו אתה לא זה ולא זה, כי תגיד לאלה שיפילו את הדיכוי האכזרי, או לאלה שינצחו את הדיכוי האכזרי, או לאלה המנצחים. אבל השאלה רוצה לתת את זה... המילה נלחמים, שימו לב, המילה נלחמים... המילה נלחמים היא בעייתית. למה נלחמים? למה מילה נלחמים בעייתית? כי נלחמים מייצג מצב שהוא לא מוגדר. נלחם ולא בטוח, ובסוף הוא יפסיד או ינצח. נלחמים מעיד על מצב זמני. שימו לב, נלחמים זה מצב זמני. יש, זה כמו מנסה. יש, אני מעריך את אלה הנלחמים. עכשיו, נלחם, ומה קרה איתם אחר כך? אלה שנלחמו בשואה ובגבורה, מה קרה איתם? מתו נגיד. חלקם. אם אתה אומר הנלחמים, אז אתה כאילו אומר שיכול להיות שעוד פעם, יכול להיות אופציה שלא יצליחו. אם אתה רוצה להגיד אלה המנצחים, או אלה הבונים, או משהו כזה, כאילו בשפה של יותר משהו כמחויב. המובילים נלחמים, שמובילים. בדיוק, בדיוק. הפועלים להפלת ה, בדיוק. או המפילים את השלטון. אבל שאתה אומר, הנלחמים ב... אז מהבית מסוים אתה כאילו אומר, טוב, הם רק נלחמים יכול להיות שהם לא יצליחו. צורך העניין. עכשיו שימו לב שכל מה שאנחנו מנתחים פה, אני אומר את זה כביניים, כל אחד ואחד, אחר כך ביום יום, כשהוא מוציא מילים מהפה, הוא ישים לב גם למשמעות של המילים. מה אמרתי? אמרתי על זה שהם נלחמים או על זה שהם עושים? על זה שהוא רצה לבוא, על זה שהוא בא, על זה שהוא מתכנן לבוא, על זה שהוא חשב לבוא, על זה שהוא אמר שהוא יבוא. אני מעריך את זה שאמרת שתבוא, אני מעריך את זה שבאת, אני מעריך את זה שאתה חשבת לבוא, אני מעריך את זה שרצית לבוא, אני מעריך את זה ש... תכננת לבוא, אני אומר לך את זה שהצטרפת, או אני אומר לך את זה שהגעת, או אני אומר לך את זה שאתה מגיע, לכל אחד זה משמעות אחרת, למרות שזה נראה אותו דבר, אבל זה משמעויות שונות. אך במיוחד אני מושיט אותה לעם הפלסטיני, עמו אנו מבקשים לכונן שלום אמיתי ובר קיימא. אוקיי, מה אתם אומרים על המשפט הזה? אבל במיוחד אני מושיט אותה לעם הפלסטיני. לא, אז מה היאנד באנגלית? אני מושיט את היד שלי. כן, כן, מושיט היאנד, אוקיי, טו. מה כתוב? פלסטינים פיפול. אוקיי, תקרא עד הסוף. מילום, we seek a just a lasting peace. אוקיי, אנו מבקשים לכונן שלום אמיתי ובר קיימא. מה זה אומר? איפה פה התחכום? מה ההבדל בין שלום אמיתי לשלום אמיתי בר קיימא? מה ההבדל בין שלום אמיתי? לשלום בר